לחץ גדול מאוד של חיפה, זהו ממן. עכשיו לסרי איתו, ובאותו מקום בדיוק שבו עבר שירזי את העבירה על ממן, עכשיו גבי לסרי. זהו תורו של גבי לסרי לקבל כרטיס, והצבע הוא אדום. הרחקה. הנה כיחס, כביש שריר החליט שזה יותר מדי. אמנם לא לסרי עשה את העבירה הקודמת על ממן, אלא שלמה שירזי, אבל שריר מחליט שיש לעצור את המשחק הנוקשה, ויש לעצור אותו בכרטיס אדום. גבי לסרי יעזוב את המשחק, ומכבי נתניה תישאר בעשרה שחקנים.